אוקיי? אוקיי. אחרון, מחכים לו. טוב חברים, כמו שאתם רואים, אנחנו על האחרון. הנה, ניסה לכם ככה. הנה, גם הוא עושה סקוויד גיים. I want to pick free. כל שני המטר, חייבים לראות את זה. נזם לכם ככה. די. אוקיי, לך קדימה, פה קדימה. עוד קדימה, עכשיו הצידה. עכשיו קדימה. די, תלמד לקפוץ. טוב, אני מאמר שזה קדימה. נכון? תסתכלו. מה נראה לכם?